brother. How are you? It's okay. Fine. Nice. Therefore,
Thank you.
זה רק לסטודנטים שכאילו... שלום. Thank you.
I
גם של המשרד אמר. בכל זאת, גם על הפנים. Thank you.
הכל פרוש. שמח, אתה לא? יפה? מאוד. בלילה יפה יפה. כן. אם אתה בא בערב, כן, כן, אני אבוא. אתה בוא, אתה תפוס פה, יש גם שמה. כן, כן. שמה, ראית את המערה? כן. יש עשו? לא, אתה לימדת את סלטינים? אצלי. אה, גם כן? כן. אני, אתה את ראינו? לא, לא, אני בלוגו. אה, תודה. אני ביוטיוב. אני אספר פנים. אה. שזה קם בכל העולם. אתה שולח לי לכל העולם עכשיו. כן. שלח אותי גם. זוויל? בטלפון שלי לא חשוב, כאילו... אבל אני רוצה שם, אמיר. לא, אני פשוט מצלם וידאו עכשיו. אה, לא, בזה, בטלפון שלי. תמונה אחת, אני רוצה שם על יד ההר. טוב, בואו. תסלם, תסלם, תגמור. לא, לא, אני מסיים, אני ממשיך, כאילו, זה רצוף. אל תקעת, נשמע, תודה. לא, הכל בסדר. קודם כל, אתה צלם טוב בטוח. לא, בכיף. אפשר לבחוש לך, כאילו, אתה נכנס כזה, לא רואה. יום טוב. הרבה כל
כבר מדי, ואני נסיע עכשיו. I'm gonna get it.
الكابينة وصلت أنا كابينة على الشمال بعدين No.
שאתה רוצה לדחות את זה, איך שבא לך, מה שבא לך? Thank you.
בחר. מרי קריסמס! מרי קריסמס! Dann können wir gut dahin umgehen. Ja, es sollte uns das erklären. Thank you.
את המסמכים, לקבל את הדרכון, ואף אחד לא יודע שהוא היה בישראל. אם דרכון מלא זה נכנס איתו לארץ, אתה לא יכול לתור למלך, אז אוקיי, אז עכשיו ככה, יש לנו שם. הקפה עליי. למה צריך להיות עליי ולא עליך? $38,000 אוסטרליה, שער הדולר היה 3.8.